יש לנו באגדה את הפיוט שקוראים לו דיינו. אילו הוציאנו ממצרים ולא קרע לנו את הים, דיינו. אילו קרע לנו את הים ולא נתן לנו את ממונם, דיינו. אילו עשה לנו ככה ולא עשה לנו ככה, דיינו. דיינו, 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 דיינו. כל נקודה ונקודה אנחנו אומרים אותה בצורה מפורטת. רבותיי, זה לא סתם, זה לא סתם. שמה זה הזמן המסוגל. לזכות. לקבל את כוח הפרגון, את כוח ההודעה. יש כאלה שאשתו יכולה להכין לו ארוחה, שניצל, פירי, היא מביאה לו בורקס, מה לא עשתה לו לארוחת צהריים, בסוף הארוחה הגישה לו קומפוט, פינקה אותו עם כוסית יין, הביאה לו את זה עם מגש וחיוך מקצה לקצה, משהו מיוחד של הגשה. הבן אדם ישב, אכל, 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 בסוף, תודה, תודה. זהו. אשתך הוציאה את הנשמה עד שהכינה לך כזאת ארוחת מלאכים. זה מה שיש לך להגיד בסוף, תודה. אתה רציני אתה? פה באמירת הדיינו, זה זמן המסוגל לקבל את כוח הפרגון. פרגון זה כשאתה יודע להודות על כל פרט ופרט. על כל נקודה ונקודה. אז לכן כשאנחנו אומרים את הדיינו, באותו זמן יש לך ונאבא תזכה אותי לקבל עכשיו את כוח ההודעה, את כוח הפרגון לאישה, לחבר, לכל מי שאתה צריך להודות לו. וואי אשתי, תודה רבה לך על השניצל, איזה תענוג של שניצל, רואים איזה השקעה עשית כאן עם השניצל הזה, השם יברך אותך. והפירה הזה, את יודעת מה אני מרגיש דרך הפירה? דרך הפירה אני מרגיש כמה את חושבת עליי. כן, איזה רך, איזה טעים, יוש, השם יברך אותך. והקומפוט, את יודעת, הקומפוט כל כך מיוחד, כי הקומפוט הזה מראה לי שאת המתיקות, את המתיקות, איך את חושבת שיהיה לי מתוק בחיים, שהשם יזכה שגם לך יהיה מתוק בחיים. בקיצור, תלמד לפרגן על השניצה לבד, על הפירה לבד, על הקומפוט לבד. לא, תודה, תודה. מה תודה? מה תודה? תלמד מה הדיינו, הנה הדיינו הזה, איך שאנחנו מפרטים ומודים להשם על כל נקודה ונקודה, ככה גם אתה צריך ללמוד, כשאתה מודה לאשתך, מודה לכל מי שעשה בשבילך משהו, להודות עם פירוט, ואת זה זוכים באמירת הדיינו. כשנזכה כולנו ללכת יחד בדרך האמת, אמן כן יהי רצון. חג שמח לכולם. איי, איי, רבותיי, איזה מתיקות. אין על המתיקות הזאת, אין על הדרך המיוחדת הזאת, שנותנת לך לאהוב ולקבל ולשמוח במי שאתה, איך שאתה, עם מה שאתה. מתוק? מתוק?